ספר לנו מעט על חומצות השומן מסוג אומגה 3 והחשיבות לבריאותנו. לחומצות שומן חיוניות מסוג EPA ו-DHA, כלומר אומגה 3, ישנם תפקידים מטבוליים רבים, לרבות תפקיד מבני במערכת העצבים ובמוח. למעשה מחקרים הראו שהיחס האידיאלי בתזונה שלנו בין אומגה 3 לאומגה 6 צריך להיות על אחד, עומד על 1 ל-1 בקירוב. שזה הדבר האופטימלי. ויש לציין שהיחס בדיאטה במדינות מפותחות עומד על טווח של 1 ל-6 עד 1 ל-20, ככה שאנחנו רחוקים מהאופטימום של 1 ל-1 בקירוב, אומגה 3 לעומת אומגה 6. כלומר, ברוב המדינות המפותחות, כמו ישראל, ארצות הברית וכו', היחס הוא 1 ל-6 לטובת אומגה 6 או עד 1 ל-20, שזה מגביר נטייה לכל מיני בעיות תחלואות שנדבר עליהן גם כן. מחקרים מצביעים על כך שהיחס גבוה לטובת אומגה 6, כמו שציינתי במדינות מפותחות, הוא עשוי להוביל להשמנה, לעלייה בתחלואה למחלות לב וכלי דם, לנטייה מוגברת לסוכרת טייפ 2, למחלות ראומטיות, למחלות פרקים, למחלות אוטואימוניות, לנטייה מוגברת לדיכאון, המוח שלנו גם מורכב הרי מחומצות שומן בעצם, אז זה גם מאוד מאוד חשוב. כמו כן, ישנם מחקרים שהוכיחו שתוספת EPA ב-DHA, כלומר אומגה 3, חומצות השומן אומגה 3, יעילות בהורדת ובהפחתת רמת הקולסטרול כשהיא גבוהה בדם, אז הם מאוד מאוד יעילים להפחית אותה. בערך בקירוב של 20-30% יש להן אפקט. אומגה 3 מפחיתה את הקצב הלב הממוצע בכשתי פעימות לדקה בממוצע. כמו כן, תוספת של אומגה 3 מורידה את קצב הלב במנוחה ולאחר פעילות גופנית בקרב חולי לב. וכך למעשה, אומגה 3 יש לה השפעה אנטי-אריתמית, כלומר נוגדת הפרעות קצב לב, וייתכן כי ההשפעה הזאת מסייעת גם כן להפחית מחלות לב וכלי דם בכלל, או מחלות לב בעיקר בנושא הזה, או תמותה ממחלות לב. כשצורכים תוסף תזונה שמכיל אומגה 3, חומצות שומן אומגה 3, יש לוודא מספר דברים. דבר ראשון, שהוא נקי ממתכות רעילות וכימיקלים ואינו מכיל מתכות כגון כספית, עופרת או מתכות כבדות נוספות. כמו כן, הוא נקי מכימיקלים וקרצינוגנים שונים כגון PCB, שזה חומר לקירור שנאים שזורקים אותו לים, זרקו אותו בעבר לים, ואז דגים גדולים בעיקר הם אלה שאוכלים אותו ורבועים בחומצות שומן האלה. לא בחומצות שומן, אלא במתכות האלה, וכתוצאה מכך אנחנו מקבל תוסף שהוא מזוהם בכימיקלים לא בריאים או במתכות כבדות. כמו כן, רצוי לבדוק שהתוסף יכיל ויטמין E שמגן על החומצות שומן מסוג אומגה 3, שהן חומצות שומן רב בלתי רבויות שמתחמצנות בקלות מפני נזק של חמצן וחמצון, כשהוא נחשף לאור או לחמצן שבנמצוי באוויר. אם כן, המתמורות היעילים ביותר לאכילה של חומצות שומן מסוג אומגה 3 הם בעיקר ה-DHA ו-EPA ודגים, דגי ים קרים, מעמקים, כגון סלמון, הרינג, מקרל, טונה וסרדינים. כמובן שיש את האומגה 3 לא בצורת EPA ו-DHA, גם במקורות צמחיים, הם פחות יעילים, כי הכבד שלנו אמור להמיר אותם לחומרים פעילים, וזה בדרך כלל קורה ל-10%. כשמדובר על אומגה 3 צמחית, להמיר אותם לחומר הפעיל ל-EPA ו-DHA, ורק עד 10% הכבד שלנו מאמיר אותם לחומרים ה-EPA ו-DHA, וזה גם כן בתנאי שהכבד שלנו מתפקד בצורה אופטימלית. היום הרבה מהאוכלוסייה, עם כל הכימיקלים והתרופות שדוחפים לבעלי חיים, שאנחנו אוכלים אותם, וכל הזיהום אוויר וכו' וכו', הכבד לא תמיד מתפקד בצורה הכי אידיאלית. וצריך לתת על כך את הדין. כמו כן, יש לציין שמקורות עשירים לחומצות שומן מסוג אומגה 6 הם בעיקר שמנים צמחיים כגון טירה, סויה וכו', והם חומצות שומן שהן פרו-דלקתיות בעיקר, הן מגבירות הנטייה הדלקתית בגוף בהשוואה לאומגה 3, שהם עובדים על פרוסטגלנדינים, אחד מהם, האומגה 3 מגביר את הפרוסטגלנדין PGE1 ו-PGE3 שהם אנטי-דלקתיים, האומגה 6 מגביר את ה-PGE2, את הפרוסטגלנדין E2 שהוא פרו-דלקתי, יוצר תהליכים דלקתיים, ויש לו גם השפעה גם על חומצה ארכידונית, שכמו בחומצות שומן הרבויות, אבל אנחנו נדבר על זה בקליפים נוספים אחרים. כמו כן, יש להיזהר באנשים שנותנים תרופות עם נוגדות קרישת דם, כגון קומדין וכו'. והם צריכים להיזהר ברופא מומחה או להיות במעקב רפואי צמוד כשהם לוקחים אומגה 3 כתוסף או מצריכה מוגברת שלו, היות ואומגה 3 גם כן מדלל את הדם, וצריכים להיזהר, הוא מונע רגרטציה, קרישיות יתר של הדם,
בתרופה כמו קומדין, שהיא עושה את אותה תגובה, תגובה דומה, אמנם עובד על פקטורים שונים, צריכים להיזהר מיעילות יתר של הקרישיות, ואז יש לנו דימום יתר, צריכים להיזהר על כך. גם צריך כמובן לציין שיכול להיות כתוצאה מכך שטף דם, שיתפי דם בגוף וכו', הימטומות וכו', וצריכים להיזהר. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, להירשם לערוץ שלנו, לשתף את הקליפ עם החברים שלכם.